ואבא שלי החליט, כאמור, לכל המאוחר חודשיים אחרי שהנאצים הגיעו לשלטון, להגר. בהתחלה חשבו, לא היו הרבה בחירות בגרמניה, אי אפשר, לאמריקה כבר היה סגור. דיברו על פינלנד ודיברו על הפיליפינים, אבל אבא שלי החליט בסוף, הולכים לארץ ישראל, לפלסטינה. ואני ניתקתי את המגע הנפשי שלי עם גרמניה, והתחלתי לקרוא רק על פלסטינה, כל הספרים שהיו, כל הספרות, הייתה ספרות ילדים גרמנית על פלסטינה, על מסעי הצלב ועל כל מיני דברים כאלה. וכך חיינו עד חודש נובמבר 33. חודשיים אחרי יום הולדתי העשירי. לפני זה כמובן הצטרפתי לתנועת נוער ציונית. היינו הולכים בשבתות, היו לנו מדים שלנו, היה לנו דגל משלנו, דגלון. בלי מגן דוד או דברים כאלה כמובן, אבל היינו פוגשים בעלי מסעות בליליים. היינו פוגשים וכל מיני נאצים, נוער היטלראי, וזה כל אחד עם הדגלון שלו, ולא היו בעיות. אבל התחלנו לקבל חינוך ציוני. אפילו למדנו את האותיות העבריות, נדמה לי. ופעם בשבוע הלכנו אל הרב לקבל איזשהו שיעור בסיפורי התנ"ך. אבל זה היה קצר, מפני שכאמור בנובמבר 33 הגרנו, והייתה הגירה די הרפתקנית, מפני שהייתה הרגשה שמישהו הלשין עלינו באיזושהי, שאנחנו קיללנו את הנאצים או משהו כזה. היינו 4 ילדים. אבא שלי, שנה לפני זה, שנתיים לפני זה, את אחותי הגדולה, שהיא הייתה האינטלקטואלית בין הילדים, שלחו אותה לצרפת לאוניברסיטה. כשכבר התחילו לחשוב על הגירה, שלחו את אחותי הקטנה, שהייתה אז בטח בת 16-17, לדוד שלי, היה לי דוד שהיה חייל גרמני מלחמת העולם הראשונה, בחזית הצרפתית, התאהב בצרפתייה, התחתן איתה ונשאר בצרפת, באזור הגבול אלזס. אז אחותי שלחו לשמה. ואז נשארו 2 הבנים. אבא שלי לקח את הבן הבכור ועבר את הגבול. נשארה אמא שלי ואני. אמא שלי לחסל את הדברים, למכור את הרהיטים, את הבית. את הבית כבר מכרנו, אני חושב. ואז כבר השונאים של אבי התחקו על זה, שמשהו כאן לא בסדר. ואז ברחנו פשוט. זאת אומרת, ראינו שממתינים לנו ברציף של תחנת הרכבת, אז הלכנו לרציף אחר, נסענו בכיוון הפוך, באמצע, וסיבוב גדול הגענו לגבול. באמצע אמא שלי היה לה מעיל פרווה, יקר, ואיבדה אותו ברכבת. מה זה גרמניה? 2 תחנות הלאה, המעיל חיכה לנו. הגרמנים אז היו משהו מיוחד.
זהו, הגענו לגבול, עלו השוטרים, פחדנו נורא, אבל עשו חותמת. עברנו את הגבול, אני מוכרח לומר, אני עד היום זוכר את השמחה ואת ההקלה ברגע שעברנו את הנהר. הנהר היה הגבול, ההר הריין היה הגבול, ועברנו על הגשר על הריין. ואני עד היום אוהב את צרפת בגלל הרגש ההוא. ממש אהבנו את צרפת.